לא, בורג, אני חצת חווה, בורג, כבר שנייה. שלום, הולכים לנו את פרק של בוף מדר דוד, ואנחנו בעוד פרק של GTA, ועכשיו אנחנו עם מגה נועם. עם מישל טו גיימס. ועם רותם. ואנחנו כאן היום במשימה ב-GTA-V, ומה אנחנו הולכים לעשות במשימה, דמי תסביר לנו. אוקיי, אז יש שתי צוותים, צוות צירה וצוות מסוק. אני עם נועם בצוות מסוק, ואנחנו הולכים לקחת מסוק ולעשות משהו אחרי זה. אני לא בטוח. רגע, אנחנו אמורים ללכת לצירה, מה אתם באים איתנו? נכון, למה אנחנו איתכם? נועם, בואי איתי למכונית שלי. כן, למה אנחנו איתכם באמת? יש לנו מכונית יותר טובה. נכון, אנחנו לא צריכים את הקורונה שלכם. מה רגע, זה אוטו שלי, הלו, למה אני... נו, כנס כבר לאוטו. למה אתה שם אותי במקום של ה... מה? לא יודע, אתה פשוט כנס. אתה לא נותן לי להיכנס, הלו. היי, היי, דורסים אותי. תעבור כבר, נו. אז בוא ניקח את האוטו הזה. נראה לי אנחנו צוללים עוד הפעם. שלום לך, אדוני, תביא את האוטו הזה. או, זה אוטו טוב. לא, לא, אתה לא נוהג. אני, אבל דוד, אני יודע לנהוג, תסמוך עליי. זו, יש לי בחילות, די. בוא למים, בוא. אני אמרתי לך, אני נהג טוב. גנבתי את הקולה. טוב, אנחנו צריכים לקחת את המסוק. יש שם מסוק של משטרה מעליכם, אולי זה. אנחנו קצת בפנים. מישהו יכול לבוא לאסוף אותנו? נועם? אתם אמורים לבוא אותנו? אתה בסדר? אני מצוין, אבל אני לא יודע איפה אנחנו אמורים ללכת. בסירה נראה לי. לא יודע, מסוים לנו בסירה, צריך להגיע לסירה, יאללה בוא. צריך לגנוב את הקוק, זה קוקה קולה. כן? קוקה קולה זה בריא. מה, יורים עלינו, יורים עליי, יורים עליי. אני בורח. איפה, איפה הוא? מה זה היה? מה, באתי אני לראות עליו, הלו. מאיפה עולים? אין לי מושג איפה זה. זה למעלה, זה למעלה. תקשיבו, אנשים פה מקללים חופשי, אני איך אני מצנזר את כל זה? אני יודע. אנשים מקללים, עושים לי את הסרטון, יהיה לי דולר צהוב בגללכם, יא מניאקים. יא מניאקים. טוב, אתה מקלל עכשיו, תמותו. אני צריך לראות בך. עצבנו אותי. טוב, איפה עולים לשם, נו? פה זה קומה למטה, קומה למטה... למטה או למעלה? אז למה זה מופיע לי למעלה? למטה נראה לי. או הנה, הנה, הנה קולה. אתה לקחתי קולה. איפה, איפה אתה? תודם? זה קולה לבן כזה. דוד, איפה אתה? אני למטה. זה אבקה קולה. אבל עכשיו כל השאר למעלה, איך עולים לשם? צריך להיות פה... הנה הכניסה. הנה הכניסה. אז צריך להיות כאן. הנה קולה, לקחתי קולה. הנה, הנה הקולה, הנה הקולה, לקחתי. יאללה, יש לנו את כל הקולה. זהו, הנה מצאנו, יאללה. יאללה, ליווח. איפה המסוק שלי? לקח את הקוק לווירהאוס. לא היינו איזה צוות מסוק או משהו כזה? לוז דה קופס. לא יודעים, מסוק? איך באתם לפה? לא, ברי, באוטו. לא היה מסוק. תעלו לסירה, יאללה. תעלו לסירה. תעלו. ביי נעם. תן לעלות. תעלינו. יאללה, let's go. מי של מאחורה. תראה, תראה להם, תראה. יש לי מקום לברוח ממנו. הם לא מתים. יאללה ביי. יאללה, פה לא ימצאו אותנו. מה? איפה נכנסת? לתוך הביוב. לא יודע מה זה. מה? אני מתחיל להיות טוב בסירות. בגלל זה אנחנו לא שתמיד מתהפכים בתוך המים? זה ונציה. לא. אני נוסע בזיגזגים, אתה יודע, שלא יראו עלינו. יאללה, למה אתה הולך באלכסונים? מה הולך כאן? כי... תראה, תראו, מה זה? אני לא מצליח להתיישב. רציתי לראות בו, למה? יאללה, בוא נלך. תעצור פה. תעצור אותו. צריך ללכת לנקודה הצהובה. הנה, אנחנו צריכים להגיע לכאן. מי קפץ מה? אני אקח אותך, אני אקח אותך. למה ירדת? עצור, עצור, עצור. הנה, יש שם מכונית, מכונית. הוא מוריד אותנו פה, הנה. ככה. בוטם. מה? תקשיב, זה דרך לעלות את הצירה. חניה הבאתי. איפה אתה? שתהיה בריא, איך הגעת לשם? נו, זה יותר נוח, מה, כדי לעלות. הנה מכונית. היי, היי, בואי, בואי. בואי לפה, אוי, זה צבע יפה. וואי, למה יש לגים? יאללה, נותן גז. אני זוכר שהיה רשום צוות מסוק וצוות צירה. איך כולם עברנו להיות צוות צירה פתאום? לא ידוע. טוב, העיקר לקחנו את הקולה. לברכת קולה מהמדינה. זה המשימה. אבקת קולה. אבקת קולה. אתה שם את זה במים? כן, אבקת קולה. טעים. היי, היי, היי. לא מצליח, תלמד לנהוג. הגענו בשלום. בשלום, אתה רואה את קולה? תסתכל את האוטו איך הוא נראה. הוא בסדר גמור. קצת מלוכלך, זהו. ביי מישל. טוב, זהו, הגענו, הבאנו את הקולה, איפה? יאללה. איפה המסוק שהבטחת לי, יאללה? אין באמת צוות הליקופטר. אוי, זה קולה איכותית. נפקת קולה. זה אבקת קולה. אבקת קולה תהי, מה במיוחד? אני מתרגם, כן? תודה על אבקת קולה. הבוס שלי יוכל לשתות. עכשיו,
בוא לרס הקסמים, איפה שכולם נחמדים ואוכלים סוכריות. לא כללות, אשטג לא כללות. אשטג לא פשע, אשטג סרטון לא דולר צהוב. לא מבסוט, כולה אבקת קולה. כן, זה... אפשר להשיג את זה בכל חנות. כן. בום! יא, עשינו את זה. איך מזה מהלג? איך אני לבדת? ולמדתי? מי שלא סגל. למה קיבלנו כסף על זה? מתי מקבלים כסף על הכנות לאיסט? אוקיי, אנחנו נעשה עכשיו את החלק השני של האיסט, בגלל שהחלק הראשון היה כל כך מוצלח. אנחנו נמשיך עם ההכנות אליו. אנחנו עכשיו נהיה עובדי זבל, חלום חיי. אז בואו נתייפייף טיפה, אנחנו שתי צוותים. אני עם נועם, בצוות השני זה מישל ברותם. הפרויים, שזה אני ורותם. השתי נובים. אז יאללה, בואו נתייפייף טיפה, נבחר את הבגדים. יש לי רק שתי אפשרויות. עם חולצה, כי יהיה חם. יאללה, בואו נתחיל. איזה אוטו מרוץ. אוקיי, למה אני עוד פעם... רגע, אני... אני מישל, מי מישל? בואו נהיה כולם ביחד, מה? רגע, חכו לי. חכו לי. תיסע עם מישל. אתה עונה, למה אני עם מישל? לא רוצה. תיסע עם מישל, נו. רגע, אבל יש לך... אין לך את הקרומה? למה לקחת את הקרומה? אוטו משוריין. צריך לגנוב אוטו זבל כאילו? למה רוצה מנועי גרוע? למה אני עוקף אותו עם אוטו כזה? אוקיי. מה? הנה, הנה. מה, נו, אני ודוד... יש שתי מסעיות. בוא נעוד את השומרים. מה, לא, לא, מה? לא נראה לי, צריך להרוג אותם. נראה לי. רגע, מה, לא נראה לי. זבל, מה נעשה? טוב, אני אקח את המסעית זבל. ככה מתקבלים מהעבודה. אוקיי. שלום, אני רוצה להתקבל לעבודה, בום, מתחיל לרסס. בואו, תעלו. מישהו יהיה איתי. אחד, אחד, לא שתיים. אנחנו מאחורה. אחד, אנחנו מאחורה. יאללה. יאללה. תראה, תראה אותם. עופו ממני, עופו, לכו. למה אני אמור באמת לעזוב זבל? לך תעזוב זבל, נו. זה אנחנו, אתה רק הנהג נראה לי. כן. טוב, אלא. אתה מכיר את המסיעות זבל אלה שבורחות תמיד לאוספני זבל שלהם? המניאקים? כן. אני אהיה כזה. אתם תצטרכו לרוץ אחריי, מצטער. יאללה, רדו. טוב, רד. רדו. יאללה, ביי. הוא תעמיסו את הזבל. רשום פה שאנחנו צריכים להגן עליהם. מה שלהגן עליהם שהם אוספים זבל. אני עושה זבל עם נשק, איזה כיף זה. שימו, שימו את זה פה. אוקיי, כל הכבוד. בוא נפש, למה אנחנו מזיקים את זה? אתם רואים? יאללה, תעלו. נוח לכם שם? זה מרגיש כאילו אני עובד עירייה עכשיו. זה לא עסק להיות בזבל, זה עירייה עושה את זה. אתה חושב, אני רוצה לעבור, אני אפתח חנות זבל. לא חמודים, זה עירייה. מי שנראה לי רק אתה חשבת על זה שהיית קטן. לא, אמרתי, אבל... שאני גדול, אני רוצה להיות אספן זבל. יש כאלו שיש להם מחלה כזאת. איזה מחלה? יש להם זבלת. זבלת? לא, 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 זה עבודה מכובדת, דברו יפה. כל עבודה מכבדת את בעליה, אתה לא מכיר את זה? נכון. חוץ ממך מישהו. זה מחלה. איך הגעת לזה? רגע, בוא נכנס. וואלה נאום, רד, תעזור לנו. נכנס ברוורס? כן, תכלס נאום, אתה לא עושה כלום. אני עוזר לך, אני אחראי בקרה באוטו. אוקיי, סליחה. אתה צריך את הדוד, אתה צריך מיזוג אוויר? רגע, בואו. שים לי, שים לי רדיו. מי יורד עלינו? איפה יורים עלינו? הלו? אני לא רואה כלום. מי יורד בנו? אני לא רואה כלום. מי יורד בנו? אני אורג אותם, הנה הם. מה, לא יודע, מה לראות עלינו? לא עשינו כלום. רק לקחנו זבל. בואו לא עושים זבל, מה יש לכם? יש לי רעיון. רגע, רגע. מה, מה? רגע, איך הגעתי לזה שלנו? ביי. היי, היי, בואו לפה, תחזיר את האוטו, הלו, תחזיר לי את האוטו, נועם. טוב, גנבתי לך את האוטו, נועם. לא, לא, אל תראה לי, לא, לא, הייתה לי המניאק. אנחנו ניפסל בגלל האוטו. תרד ממנו, אני אמור לנהוג. דרסת אותי. תיכנס לאוטו כבר לפני שהורגים אותך. אני לא יודע אם זה נחשב אם אתה נוהג. נו. נקודה הבאה. איזה נקודה? הוא לא עלה, חכה למישל, חכה למישל. מישל לא עלה, לא משנה. למה אתה נהג? לא יודע, לא יודע. זה עשו לנו בעיות. לא, נועם. נועם, לא. מה, מה אני חושב שמסבו את העמוד הזה שם? עובר באדום. איזה אדום? בצד שמאל. דורס אנשים. לא דרסתי אף אחד. זה עדיין לא. חכה, עוד לא מצאתי אף אחד לדרוס, חכה. עוד לא מצאתי אף אחד לדרוס. יאללה, סע, נועם. מה זה הרפל הזה? יאללה, לכו תעמיס את הזבל. יאללה, אני הולך להגן עליהם. נועם, לא להשתגע. לדרוס את כולם! למה הערים עלינו שאנחנו נוספים זבל? מה עשינו כבר? נועם, מה אתה עושה? לדרוס את כולם! לא, תירגע, הנה הם באים, הם באים, הם באים. לדרוס את כולם! לא, נועם, תירגע, נועם. לא הבנתי איך קשור זבל לקחת... נראה לי איך... לא יודע, אין לי מושג. נראה לי איך זה קשור אליי. נועם, מה עשית? אפשר לשים לשאול את הזבל. יאללה. נועם, נועם, אתה דפור. אני אפוצץ את המכונית, אל תעצבן אותי. אמיגו.
תקרא לי אמיגה. תרוג, תרוג אותם. אני בורח, עזוב אותי, אני לא צריך את זה בן. שאני אשחרר לך לפנים, רקטה. הלאה, נכנס את העבודה. תרוג אותם. איפה הם? הם פה, הם באים מכל מקום. יש כאלה שלא רוצים למות. יאללה, לקחנו את הזבל, בואו. זהו? יאללה. סע. איך אתם מדרגים אותי בתור נהג מאחד עד חצי? חרה. נהיה לי אנחנו אוספים סמים שהכוונו בזבל? לא יודע. קולה, קולה. לא סמים, קולה, קולה, סליחה. לא יודע כמה זה בפיקדון, זה 500 שקל. הקולה, כן. הכל בקבוק זה 30 אגורות. השקית זה 5 שקל. מה? אני עכשיו הולך לאסוף את השקיות, יאללה ביי. איך אנשים נוהגים היום בכבישים? פה זה בסדר. יופי, הרגת. תבינו את הנהגים של היום. הרגת אותו. אדוני, אתה צריך עזרה? בוא נבדוק אם הוא בסדר. הוא מת, נו. הוא מת. הכל טוב? לא, לא. הוא ישן לו שנת צהריים, עזור אותו. דוד, אתה יכול להרים את השקיות? אני לא. כי אני לא רוצה. מי יורה? היי, יורים בנו. איך נקרא? אוקיי. או, נו, נו, אתה תדרוס אותי, נו. מי יורה עליי? אלו. טוב עליי, אין לי חיים, אין לי חיים. אני חייב סנאקס. אני הורג אותו. רוטה, נו, אנחנו יכולים לעשות את זה. למה אני שותה את זה כל כך לאט? למה לא יכול לעשות? יורים עליי, יורים עליי. לא, מה אתה עושה? חכה לי, חכה לי, חכה לי. למה אתה עושה? תן לי לנסוע, רגע, אני אהיה פגוע. אז סע, סע, יאללה, יאללה, סע, סע, סע. יורים בי, יורים בי. הוא מת, הוא מת. אני כמעט איתה. יש להם מקדימה, שתי מכוניות. אני מבין, אני מבין. הם מתים, מתים. אני הולך למות. רגע, רגע, לא הרגו אותי. מה, לא? גם אותי. לא, נפסלנו. הם מתים, יא. יאללה, מה חדש? הוא חוזר ברגע שלה. איפה ה... הרגע, זה... עשינו קוויק ריסטארט? עשינו קוויק ריסטארט. יאללה, מי איתי? רוטן, לקחו לך את האוטו. מי עלה לתוך האוטו? מה הולך כאן? אה, זה מי של נוסע. זה מי של נוהג, וואי וואי. וואי וואי. בהצלחה, נו. מה אתם עושים? היי היי, מה אתה עושה? מה הולך כאן? זה פה. הנה אוטו, זבל. יאללה, תעלו לאוטו, יאללה, יאללה, כולם לעלות. כולם לעלות. נו, עושים לי ווייז. בתחנה הבאה. פני ימינה. זוז. ואז אחר כך. לא, זה... בעוד בימטרים. איך בתחנה הבאה? איך ווייז אומר בתחנה הבאה תפני ימינה? כן, נכון, בגלל זה אמרתי להם. איזה מין ווייז זה? זה מישל, הווייז זה גם אוטובוס. ווייז מישל. טוב, יאללה. זה הקטע שבו נכשלנו. הפעם לא ניקשל עוד פעם. איי, איי, מה אתה דורס אותי? תרוג אותו, נאום. נאום, תרוג אותו. יפה. הנה הם באים, הם באים. אוי, שיט, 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 פישלתי. אוקיי. הרגתי אותו. יש שם עוד מישהו, אוקיי, הרגתי אותו. זהו? אספתם? יאללה, מהר, מהר. כן. שימו את הקולה ב... שם עוד מישהו מקדימה. לא יודע אם זה קולה, זה עבד. זה קולה, זה קולה. מי זה שם? יאללה, בום. טוב, כנס, מישל. אה, לא רואה. כנסו בהם, כנסו בירוקים האלה. תראו, תראו במכונות הירוקות. תראו להם, תראו להם. הרגתי אתכם. הרגתי אתכם. תראות גם אותם. תראות, תראות אותם. וואי וואי, אני עושה מת. לא, לא, הוא מת. נקס, נקס, נקס. מישל מת. אה, אני צריך לאסוף אותו עכשיו. לאסוף אותו. לא. תראה, תראה עליו, תראה עליו, רותם, אחורינו. נו, אתה אמור לראות עליהם גם. הנה הוא, תצטרך ללכת אחורה. רגע, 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 רגע. אה, מאיפה באת? טוב, תעלו חיים, הם באים, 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 באים. איפה הם באים? הירוקים, הירוקים. וואי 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 וואי. הרגתי את הנהג. תעוד את הנהג, תעוד את הנהג. עוד אחד, הרגתי. יאללה, תנו לי בוסט, יאללה. עוד אחד בא, עוד אחד בא. איפה? תעלו חיים, תשימו את זה. מה אתה עושה, דוד? הוא צריך להיות למעלה. היי, לא, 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 לא. מה לא? לא פה, לא פה, לא פה. פה למטה, כן, פה למטה. למטה. בסדר, בסדר. מה אתה הורג אותו? מה קשור? אני הורג אותו. הוא נראה לי גנגסטר, אז הרגתי אותו. קיימנו. הגענו? זהו? כן, כן. לא הורג אזרחים יותר, בסדר? איפה הקולה? איפה הקולה? איפה הקולה? קח קולה, הבאנו לך קולה שחור עכשיו. נותן ל... מה הוא זרק עליי? כן, העובד הפיליפיני שלו. אני אלה צריך להמשיך, לא? בוא נבדוק את החומר. בוא נראה. נותן לנו את זה? עוד קולה. בוטנים! זה בוטנים! זה פופקורן, זה פופקורן. בוטנים! זה... פופקורן. בוטנים, בוטנים. פופקורן, כן. רגע, פופקורן או בוטנים, תחליט. תהיה ביחד. פופקורן. הוא אוהב משהו בשביל... זה ערבוב מעניין. אז הייתי אמור להיות פלטימום. איך אני ש... סילבר. הייתי הכי טוב פה. היה לו 15,000, זה הכל. אני בעד. רגע. איך הוא ישן דרך הקסדה? איך הוא ישן דרך הקסדה? טוב חבר'ה, אני חושב שהמשימות האלה היו הצלחה. בפרק הבא,
נעשה את האייס עצמו, בינתיים אני ארוג פה את האנשים שנראים לי מאיימים. אוי, זבל. וזהו, אני מקווה שאתם תתנו לייק, תירשמו לערוצים, תשאירו תגובה למטה, תעקבו בטוויטר, וזהו, אני אתראה בפרק הבא של בוף מגנום. מישל ברותם אין להם ערוץ. רגע. הרגתי את רותם, יאללה, נקמה. להתראות.